טוב, ערב טוב לכם. מפגש ראשון של גרושה בפלוס. מי שהגיע בזמן, כל הכבוד לכם, אני מכבד. רק תכתבו לי אם שומעים. נטלי עכשיו שומעים? יופי, תודה רבה. אז בינתיים תנו לי להכיר אתכם קצת, בזמן שאולי עוד כמה יצטרפו, אני אשמח כן להכיר אתכם קצת, תכתבו לי בצ'אט מאיפה אתן, כמה ילדים, במה אתן עוסקות. אני מאמין שכולנו פה גרושים וגרושות. איזה כיף שהגעתן. אהלן זהבית, ערב טוב. אני אישית עם שני ילדים פה, אני מקווה שהם ישמרו על החמודים. גרושת טריה ממש. טוב, הגעת למקום הנכון. ערב טוב רחלי, ערב טוב זהבית, ערב טוב אופרה. בהליכי גירושין, וואו. יש לנו שני זהבית פה, זה יפה. איזה כיף, נעים מאוד, מה היה? וואו, כמה בהליכים. אוקיי, אם תרצו לשמוע טיפים מעבר לזה, אז אני כאן. ערב טוב, איזה כיף. טוב, אני מאמין שאנחנו כבר, יש כאן כבר 20, ערב טוב יפעת, מה העניינים, נטלי, קיבוץ חצור, וואו. אורי, אמא לתאום, וואו, גם הבן שלי קוראים אורי. אני לא קורא לך. טוב, אז ערב טוב לכם. אני ממש, בואו נתחיל, בסוף אנחנו רוצים לכבד את אלה שהגיעו, אנחנו כבר... יאללה, מעולה, דבורה. ספרנית וגם עסק קטן, זה אחלה. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם, באמת, כל הכבוד. כל הכבוד שהגעתם, כבר עשיתם צעד אחד. זה קודם כל בכלל לא מובן מאליו, מבחינתי שהגעתם, אותי אישית זה מאוד מאוד מרגש, אני לא יודע אם רואים עליי. אני יודע מה זה אומר לפנות זמן בערב שיש ילדים ומיליון מטלות, או שזה בכלל ערב פנוי, ועדיין בחרתם להיות כאן. אז אני רוצה להגיד לכם באמת תודה. אני מתכוון לתת את הטוב ביותר בתמורה על הזמן שלכם, ושתקבלו ידע אמיתי וכלים אמיתיים לעשות שינוי. כי המטרה שלי היא באמת להראות לכם שיותר כסף זה אפשרי, ולייצר עצמאות כלכלית זה אפשרי. וחשוב לי שתבואו כל יום כדי שבשורה התחתונה יהיה לכן הרבה יותר כסף. גם היום, גם עוד 3 שנים, כשלילד אולי יש בר מצווה, בעוד 20 שנה וגם בכלל. עכשיו חשובה לי מאוד ההשתתפות שלכם, והוכחתם שאתן יודעות, אז הצ'אט פתוח, תכתבו, תשתפו, תשתתפו. אם יש שאלות, אז מדי פעם אני אעצור להסתכל, אם אני מדבר מהר מדי אז תגידו, יש לי נטייה כזאת לפעמים. ובואו נתחיל. אני חושב שאנחנו באזור ה-40 דקות יום כזה, מאוד ממוקד. אז אנחנו פה ל3 ימים. בכל יום נגלה תובנה משמעותית בנוגע לכסף. הכוונה שלי היא לא להעמיס במידע, לא להעמיס בחומר, לא רעיונות, אלא באמת 2-3 נקודות כל יום עם תובנה מרכזית אחת, איזשהו אסימון שקשור לכסף, אם מי שזוכר איך אסימון נראה, שיקרב אותנו עוד קצת אל המטרה של גרושה בפלוס, ותכף נראה מה זה אומר. אז מה מצפה לנו בשלושת הלייבים? היום אנחנו בשלב השיקוף, בערך 40 דקות כמו שאמרתי, נסתכל ממש בקטנה על האמונות שלנו לגבי כסף, לא משהו רוחניקי, ואיך הן משפיעות על הארנק שלנו. ננפץ את המיתוסים, שאין לי כסף להשקיע, וצריך הרבה כסף כדי להשקיע. נעשה קצת ספוילר למחר, איך עושים כסף שלא תלוי בעבודה שלנו, נראה קצת מספרים, ונסיים בבניית בסיס לעצמאות כלכלית, באמצעות תרגיל פסיכולוגי בקטנה. זה משהו מגניב ומעניין, אז אני עושה לכם ספוילר לסוף. ובסוף יש משימה קטנה, אבל מאוד מאוד חשובה לקראת מחר, ומי שתעשה אותה באמת תרוויח. מחר אנחנו מהשיקוף עוברים לתכנון. נראה איך עושים כסף מהכסף שלנו, גם כשאנחנו צופים בנטפליקס וגם כשאנחנו בחופש. איך זה נראה שעושים תכנון כלכלי ועד כמה זה קריטי להגשמת החלומות שלנו. גם מחר יש משימה לא ארוכה וגם היא מאוד מאוד חשובה.
חשוב לי להגיד שמאחורי כל דבר כאן יש תהליך של חשיבה ודרך לעבור. לקראת היום השלישי, מחרתיים, שלב הביצוע, אנחנו נחבר את כל הנקודות ונראה איך הופכים חלומות למציאות. איך בתכלס לגרום לכסף לעבוד בשבילנו. הרי בשביל זה אנחנו כאן, נכון? לשבור את המעגל ולהפוך לגרושה בפלוס. רק בסוף היום השלישי, אחרי כל התוכן, ובאמת יש כאן 3 מצגות מפוצצות בתובנות, אני אספר לכם על האפשרות לקחת את כל מה שנראה ולעשות את זה ביחד איתי. עכשיו, בלי ספוילרים, אני באמת חושב שתקבלו הצעה שקשה לסרב לה, אבל זה רק בסוף היום השלישי. אז יש כאן רצף של תובנות, שלבנות אחת על שנייה. היום, אם תהיו רק היום, זה לא יעזור, גם לא רק מחר, אנחנו צריכים אתכם, אני צריך אתכם בכל 3 הימים, כי זה בסוף מייצר את התמונה המלאה. אני באמת אשמח שתרשמו לי בצ'אט מי כאן מוכנה להתחייב ולהגיע גם מחר וגם מחרתיים, להקשיב, להשתתף, זה חשוב לי. אם תוכלו לכתוב לי, ההתחייבות הזאת היא קודם כל בשבילכם, לא בשבילי, כי בסוף זה תהליך שאני רוצה שכן תעברו, ויהיה לכן בסוף את האפשרות לצאת לעצמאות כלכלית. אז אתן מוכנות? יש? אני מחכה לכם, אני לא אתקדם. תודה יפעת, תודה עופרה, בעזרת השם. באמת בעזרת השם. אגב, מי שלא תוכל להיכנס, אני רק אגיד שהיום ומחר אני אשלח הקלטה. בעוד יומיים לא תהיה הקלטה, אבל מי שממש יש לה בעיה פרטנית, בסוף אני רוצה לתת לכם ערך, אז דברי איתי ואנחנו נתקדם. יאללה, מגניב. בעזרת השם, בואו נתחיל. אז מה זה אומר להיות גרושה בפלוס? אני שיתפתי על השם שהגעתי אליו, אבל אני לא יודע אם אתם יודעות מה זה אומר. אז גרושה בפלוס, אז בהגדרה שלי, היא אישה, היא אימא, שהחליטה שמעכשיו, הכסף שלך עובד אצלך ובשבילך, לא אצל מישהו אחר, ולא את עובדת אצל הכסף. ואיך זה נראה? 3 נקודות. קודם כל, פלוס בבנק, show me the money. להיות בעלת תיק השקעות צומח. וזה לא משנה אם היום יש לך כסף שנחסך ונצבר, ובין אם את מרגישה שאת מתנהלת מחודש לחודש. דבר שני, ביטחון. לדעת שהעולם הזה לא מפחיד, ולהתחיל להיות חלק ממנו. והדבר השלישי הוא המיינדסט שלנו. לדעת שאת בשליטה, שיש לך תוכנית, ואת יודעת בדיוק לאן את הולכת. תוכנית וידע נותנות תקווה, ויש קשר חזק בין תקווה לבין עושר. אז אנשים שיש להם למה לצפות, שיש להם תקווה לעתיד טוב יותר, שיש להם תוכנית, הם פשוט מאושרים יותר היום. אז אנחנו נראה איך בונים את הדרך קדימה, כדי להיות יותר מאושרות היום. כי ביטחון כלכלי הוא לא עניין של מזל, הוא תוצאה של תוכנית עם כיוון ודרך ברורה. ואסור לנו לתלות את הביטחון הכלכלי שלנו והשקט הנפשי שלנו באף אחד אחר. לא בבוס שיכול לפטר אותנו, לא בגרוש שישתתף בהוצאות וישלם מזונות או לא, לא בבנק ולא באף אחד אחר. כי ברגע שאנחנו תלויים במישהו אחר, אין ביטחון ואין שקט. אנחנו חייבים שיהיה לנו מספיק כסף משל עצמנו בצד לכל דבר שנרצה ונצטרך. עכשיו, יש כאן קהל הטרוגני של נשים, לא בהכרח אתם, זה תמונת AI. כרגע אנחנו כאן 20 בשידור, שחלקכן מרוויחות יותר וחלקכן פחות. יש נשים שנשאר להן בסוף החודש כסף, ויש כאלה שממש מסיימות על הקסקס. פגשתי נשים, באמת, שמרוויחות 50,000 שקל ברוטו, ולא נשאר להן כלום בסוף החודש. ופגשתי נשים שמרוויחות 12,000, ויש להן מספיק גם לחיסכון. אז מה שאני רוצה להגיד שזה לא משנה, כי אם את כאן, ואת מרוויחה משכורת יפה, ואת יודעת שצריך לשמור כסף בצד ולהשקיע אותו, אבל משום מה זה לא קורה, או כי לא נשאר, או כי הכסף נשאר בבנק ולא מושקע, או כי יש מיליון אפשרויות ולא יודעים מה לבחור, אז את במקום הנכון. אני גם גרוש, ואני יודע שאחרי הגירושין המציאות שלנו השתנתה. אני לא מדבר על המצב המשפחתי כמובן, אני מדבר על המציאות הכלכלית שלנו. במקום בית אחד עם 2 משכורות, עכשיו אותה הכנסה צריכה לפרנס 2 בתים. ומה לעשות שזה לא משאיר הרבה מקום לתמרון, אם בכלל. כי לפעמים אפילו ההכנסה שלנו יורדת, היא יוצאים מוקדם לילדים, צריך לתחזק בית לבד, אני לא בא לבאס אף אחד, כן? צריך יותר אנרגיה, אז לא בהכרח משלימים שעות, ואולי משנים מקצוע, או אחוזי משרה. אני אישית כשהתגרשתי הייתי בא לעבודה ב-6:30 כדי שאני אוכל לצאת ב-3:30 לילדים. לא כולם בנויים לדבר הזה. ובכל זאת,
אנחנו רוצים להיות מסוגלים לתת לילדים שלנו את האפשרויות שמגיעות להם. אם זה חוגים, עם חברים, אנחנו רוצים לצאת לנופש ולחופש איתם. לפעמים גם היה צעד אחד שיותר יתעסק בנושאים הכספיים, ועכשיו כל אחד צריך לדעת לעשות את זה, נכון? אז אי אפשר לברוח מזה יותר, ואני מבטיח לגלות לכם שזה לא כזה נורא, ואפילו הרבה יותר קל משנדמה לנו. אז קצת עליי, לפני שנמשיך, כמה מילים בקצרה עליי, אני מניח שאתם רובכם לא מכירות אותי. שמי נדב כץ, נעים מאוד. אני מתכנן פיננסי, יש לי רישיון פנסיוני של משרד האוצר, לא תמיד הייתי כזה. עשיתי הסבה מהנדסת מערכות וניהול פרויקטי פיתוח בתעשייה ביטחונית. יש לי תואר ראשון בהנדסת חשמל, תואר ראשון בפיזיקה ותואר שני במנהל עסקים. אחרי 14 שנים באותו מקום עבודה, החלטתי שזה לא המסלול הנכון בשבילי. נחשפתי לעולם הפנסיוני והחיסכון, קצת פיקנטרי, אני פשוט יצאתי עם מישהי מהתחום, ומצאתי עולם באמת מרתק, שהוא אמנם לא מדע טילים, אבל יש בו המון הזדמנויות לעזור וללוות אנשים לחופש ולביטחון כלכליים, וזו הרגשה מדהימה בשבילי. חוץ מזה, אני גרוש, אני ביחסים מעולים עם גרושתי, אני אבא לאורי, שושם, ולרוני, בת 11 וקצת, ולאחרונה גם לפולו, בן 4 חודשים, שעושה פה רעשים מדי פעם. אני חובב כושר וקרוספיט, אני אוהב ללמוד, לגלות דברים חדשים, ותמיד שמח ללכת לאיזושהי הופעת רוק טובה. אז זה בקטנה עליי. יצרתי את גרושה בפלוס, זה משהו שאני לא מכיר שקיים, כי בתור גרוש בעצמי ומתכנן פיננסי ופנסיוני, אני מכיר מקרוב, ויודע שאתן קהל של נשים מדהימות, שיודעות לתקתק חיים מלאים, להחזיק בית, עבודה, ילדים, ספורט, חברות, חברים, גרוש, נסבל או בלתי נסבל, דייטים, זוגיות פרק ב', מה לא. אבל הרבה פעמים הצד הפיננסי מוזנח, וזה באמת, באמת חבל, כי מגיע לך הרבה יותר. עכשיו, בימים הקרובים לא ניכנס למונחים מסובכים מדי, וזה לא קורס מבוא לכלכלה, למי שדאגה. אני פשוט רוצה שיהיה לכם שקט. אז היום אנחנו הולכים לנפץ את המיתוס הכי גדול, שבשביל להשקיע צריך הרבה כסף ולקרוא ספרים וקורסים, ובמקום זה נראה את המציאות, שאפשר להתחיל להשקיע גם מסכומים קטנים, וגם עם ידע של כיתה ד' עם גור. כל אחת ואחת מכן יכולה לייצר לעצמה תיק השקעות מקצועי, איכותי, שצומח עם הזמן, ומי שתישאר כאן את 3 הימים, תגלה שזה באמת לא מסובך, ותבין בדיוק איך עושים את זה, ושאפשר לבנות השקעה בלי הרבה השקעה, אוקיי? אז רגע לפני שממשיכים, אגב, אם יש לכם שאלות, משהו, אם אני מדבר מהר מדי, תגידו לי, אני שלוק מים, שנייה. הנושא של היום ובכלל של 3 הימים האלה הוא בגדול כסף. אנחנו רוצות ורוצים כסף, שיהיה לצידנו, שיהיה בשבילנו, ובשקף הבא אני הולך לשאול שאלה, וזה חשוב שתענו לי ותשתפו בצ'אט את התשובות שלכם, כי פה זה חשוב לעשות את השיקוף באמת, כמו שאמרתי בהתחלה. אז זה חשוב לי שתכתבו, מה הדבר הראשון שעובר לך בראש, שאת חושבת על המילה כסף, אוקיי? תכתבו בצ'אט כדי שנראה שאנחנו לא לבד במחשבות שלנו. מה הכסף אומר לכם? ואני נותן כמה דוגמאות כאן נפוצות. רוצה הרבה. מהמם, ביטחון, חופש, רווחה כלכלית, נכון, זה הדברים האלה. תראו כמה אמוציות, יכולת לנשור, וואו, דבורה זה מדהים. שלווה, מסכים. תראו כמה אמוציות הדבר הזה נותן. ויש לי 2 שאלות אליכן. שקט נפשי, נכון יעל? יש לי 2 שאלות. אני יודע שזה נשמע טריוויאלי, אם אני אשאל אתכם אם צריך כסף בצד, אוקיי? כנראה ש99.999% מכן תגיד שכן וברור, וזאת האינטואיציה שלנו. אנחנו רוצים עוד. אבל לרוב, אנחנו עונים על השאלה הזאת בלי איזושהי מחשבה פרקטית או פיזית או ספציפית בראש, נכון? פשוט רוצים שיהיה עוד. ומה שאני רוצה עכשיו, זה רגע לדבר, להפוך את התשובה למשהו ממשי. לשאול את השאלה, למה צריך כסף בצד? או למה צריך כסף בצד? אוקיי? מעבר למה שראינו עכשיו. להסתכל על סיטואציות מהחיים, להסתכל למציאות בעיניים. וזה חשוב
לא כדי להפחיד, אלא כדי לייצר מוטיבציה, בסדר? בואו נדבר על מציאות אפשרית. שוב, לא להכניס אף אחד לפאניקה, בסדר? לנשום. העולם משתנה. יש כל מיני תוכניות התייעלות, משרות נעלמות בגלל AI, שעדיין אין לנו מושג איך זה הולך להשפיע על העולם, וזה רק דוגמה אחת. אבל אם אנחנו תלויים רק שכל ההכנסה שלנו היא בגלל העבודה, אז מה יקרה אם יפטרו אותנו? אנחנו תלויים בבוס שלנו, אנחנו תלויים במשכורת שלנו. אם אין לנו כסף בצד, כמה זמן נוכל להחזיק את אותה רמת חיים שיש לנו היום? וזו סיטואציה שיכולה לקרות. אני לא בטוח שתקרה, מאחל לאף אחד שזה לא יקרה. ומצד שני, יש סיטואציות שאנחנו יודעים ויודעות שכן יקרו. מה יקרה כשה? כי ככה זה החיים. פתאום האוטו מחליט שהוא לוקח חופשה במוסך, בום, 2,500 שקל. מכונת כביסה, מקרר, טלוויזיה מתקלקלים, כרטיס אלקטרוני, 1,000 שקל. אחד הילדים צריך טיפול רגשי, ברור שנשלח אותו, עוד 500 שקל בחודש. קייטנות, אגב, אני שם פה חצי מהסכומים, כי מההנחה שמישהו משתתף איתכם חצי-חצי, אבל אם לא, אז הקיץ מגיע, רוצים קייטנות, זה כבר 1,000 שקל שקצת נוכל לעבוד ביולי-אוגוסט. עונת החתונות, מישהו במשפחה, עבודה, סמלה, מתנה, עוד 1,000 שקל. וזה לא רק הבלתי צפוי, אלא הדברים הצפויים. ילד נולד, אחרי 12-13 שנה, מה קורה? בת מצווה, בר מצווה. 10,000 שקל לפחות על האירוע. אני יודע שאנחנו, לבחורצ'יק הזה, עשינו בר מצווה באזור ה-15 פלוס 1,000. אירוע יום הולדת לכל ילד, שכבר הפך להפקה מזמן, אז זה 1,000 שקל. אישור שיניים, איזה מבצע שחבל לו לקנות ויאללה חיים רק פעם אחת, בום, 3,000 שקל אייפון חדש. לא תכננו. יש כאן מישהי שנפלה עליה איזושהי הוצאה גדולה ולא היה איך לשלם אותה? אם אתן מוכנות לשתף, כן? יכולות לרשום, אני לא צריך לפרט יותר מדי. ברור. זה קורה, כי זה החיים. יש מה שקורה עם ויש מה שקורה כשה. יצא לי להתקל במישהי, לא הייתה גרושה, היה לה בר מצווה, אפשר לדעת איך אתן, במינוס ומלוואות, איך אתן מתקיימים לבר מצווה? לא יודעת, שזה יקרה נבדוק. מחר דרך אגב נראה מה האפשרויות של, איך בונים תוכנית ומה האפשרויות של מי שלא נערך הדברים האלה, אבל זה לא היום, זה מחר, עושה לכם טיזר שתצטרפו. אז אחרי שהתבאסנו, סליחה, בואו נחשוב על הצד השני של המטבע. בואו תניחו שיש לכם 100,000 שקל בצד. כסף שאת לא צריכה, כסף שאת מסתדרת גם בלעדיו ביום-יום. איך זה מרגיש? ואם כבר יש לכם 100,000 ואת עדיין לא שקטה, אז תחשבי על 200, על 300, אני לא יודע, פי 3 ממה שיש לך, אוקיי? כסף שרק הולך וגדל כל הזמן, בלי שאת עושה כלום. שאת ישנה, שאת צופה בנטפליקס, שאת בחופשה, 100, 200, 300, חצי מיליון, תעופו על זה. רק שלך בצד, לא של אף אחד אחר. איזה תחושות זה מעלה? נכון? חלום, תימור, מסכים איתך, זה באמת חלום. את לא צריכה לספור את הגרוש, את יכולה להיות ספונטנית, לצאת לחופשה, רואה איזה משהו שבא לך לגנות. איך זה מרגיש? ובדרך כלל באמת שאני שואל את השאלה הזאת, אני אוהב לשאול את השאלה הזאת, זה מה שאומרים לי. כי כסף הוא דבר רגשי, הוא אמצעי, הוא מאפשר. ולדעתי האישית, כסף הוא בעיקר חופש. החופש והאפשרות לבחור מה נכון לנו, בלי לרוץ סביב הזנב של עצמנו כדי לתחזק את השוטף, השוטף ששוטף, ובלי להיות תלויים בגורמים חיצוניים. אז אני רוצה שכן נדבר היום קצת על מיינדסט, כי זה יוביל אותנו לתובנה של היום, על מערכת האמונות שלנו. עכשיו זה לא הולכת להיות סדנה שנתי, כן? לא לדאוג, אבל כן צריך לדבר על זה ובעיקר לחשוב על זה. תחשבו על זה כמו על משקפיים שדרכם אנחנו מסתכלים על כל דבר בחיים שלנו. וזה מה שמשפיע על הכל. איך אנחנו חושבים ומרגישים, על ההחלטות שלנו, על כמות הכסף שיש לנו בבנק. האם אנחנו מסתכלים בתודעת פלוס או בתודעת מחסור? האם אנחנו מסתכלים על פחד, על חרדה, על הישרדות, או שאנחנו מסתכלים על חופש, על כוח, על חלומות. יש כאן מישהי, אני מנחש, שמרגישה שהיא רק עובדת ועובדת ולא נהנית מהכסף, שהיא לא יודעת לאן הכסף בורח לה, שהיא מפחדת נניח אפילו לבקש העלאה. יפה, אהבתי דבורה. אז תסתכלו על הסיפורים שרצים לנו בראש, וזה לא רק בראש שלי, אוקיי? תקראו את המשפטים שיש כאן, ותחשבו, האם הם עברו לכם פעם בראש?
אני פוגש הרבה אנשים בעבודה שלי, גם נשים, גם גברים, שיכולים במהלך פגישה לזרוק איזה משפט כזה, אפילו בלי לשים לב. אני גרועה במספרים, אני לא טובה עם כסף, ויש לה 200,000 שקל בבנק. או אין לי כסף, או אף פעם לא יהיה לי הרבה כסף, או זה תמיד הרגיש לי כמו משהו של גברים, והעדפתי שהגרוש יתעסק בזה. אז אם יש כאן מישהי שמזדהה עם לפחות אחד במשפטים האלה, אני שמתי לכם מספרים, אתם יכולים לרשום בצ'אט. איזה משפטים מוכרים לכם אישית? מה עבר לכם בראש לפחות פעם בחיים, אוקיי? אני בטוח שאפשר להזדהות עם זה, לי אישית, לדעתי כולם עברו בראש, מתישהו במהלך החיים. כן, צריך כסף כדי לעשות כסף, זה נכון, ואנחנו, אגב, יעל, זה מדהים, כי אנחנו בדיוק על זה הולכים לדבר ממש תכף. נכון, כסף לא גדל על העצים. אז זהו, אז אני רוצה שתראו שכל המחשבות האלה, בסוף, דופקות לנו את ההתנהלות שלנו, וזה בדיוק מה שאני הולך לדבר עכשיו. שימו לב לזה, אתם מכירות את המודל, יש מנגנון של מחשבה שיוצרת רגש, שיוצרת פעולה, שיוצרת תוצאה, אוקיי? נכון, כסף הולך לכסף, זה גם נכון. זה גם נכון כמחשבה, זה לא נכון כעובדה. אז אם אנחנו מסתכלים על מחשבה, יוצרת רגש, יוצרת פעולה, יוצרת תוצאה, אז אם אני אקח את המחשבה, אני לא טובה בכסף. איזה רגש זה נותן לנו? חרדה, לחץ, פחד, אני לא טובה בכסף. אז אם אני לא טובה בכסף, אז אני אמנע מזה. אני לא רוצה לבדוק את החשבון בנק, אני לא רוצה להשקיע, אני לא רוצה ללמוד, ואז מה התוצאה? כסף שלא עובד והפסד בתכלס. וזה מחזק את המחשבה המקורית שאני לא טובה בכסף, וזאת מחשבה, זה קטע של אמונות שליליות. הן לא עוזבות בקלות, כי הן בטוחות שהן שומרות עלינו. הן שומרות עלינו מלעשות טעויות, שהכי טוב זה הבטוח, לא להפסיד, ובסוף אנחנו מגלים שיש אנשים עם מאות אלפי שקלים בעובר ושב. אתם יודעים שלציבור בישראל יש 2 טריליון שקל בעובר ושב ובפקדונות? זה הציבור בישראל, 2 טריליון שקל, שזה 2,000 מיליארד שקל בחשבונות בנק ופקדונות. לא לעשות טעויות. מחר אנחנו דרך אגב נראה כמה אתם מפסידים על הכסף ששוכב בבנק. עכשיו נסתכל על עוד דוגמה. צריך כסף כדי לעשות כסף. ואני מסתכל על הדוגמה הזאת כי ממנה אני ממשיך הלאה. אם אין לי כסף, אז מה זה משנה בכלל? למה להתחיל? אני מרגישה חוסר אונים, בוא נחיה את הרגע. גם ככה אין לי כסף. וזה גורם לנו לצרוך יותר ולקנות יותר דברים. צריך אותם, לא צריך אותם, מה זה משנה? חיים רק פעם אחת. ואז מה התוצאה? קונים יותר, אין כסף, לא חוסכים. ואז כל הוצאה לא צפויה, יכולה להפיל אותנו, ובדיוק את המחשבה הזאת, אני רוצה לפתוח, כמו שאמרתי, ואנחנו מתחילים להתכנס כבר לתובנה של היום הראשון, ולמשימה שתהיה בסוף. השאלה, האמירה, האמונה הזאת, היא שצריך כסף לעשות כסף. עכשיו אין לי כסף, אני צריך גם להחזיק בית, חשבונות, סופר, חוגים, מסגרות, טיולים, בגדים, הכל מתייקר, וכו', ואי אפשר לחסוך עם משכורת אחת. ומי שתחשוב את זה, לא אתן כמובן, חוסמת לעצמה בעצם את האפשרות לנסות. תחשבו על הילדים שלכם, הייתם אומרות להם שמשהו לא אפשרי? שלא ינסו בכלל? אני מנחש שהתשובה היא בין לא, לברור שלא, לממש לא. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור קטן, תקשיבו לזה, אוקיי? יש פה משהו ככה על הדרך, סיפור קטן עם טריק, איך להפוך לא לכן. וזה דרך מדהימה, אני כבר ניסיתי אותה כמה פעמים והיא עובדת. נניח שאתם רוצות להחליף עם הגרוש יום בשבוע. יום בשבוע הבא, כן? כי יש לכם איזשהו אירוע מהעבודה ואתן רוצות ללכת. הוא עונה לו, אוקיי? מותר לו. אז אחרי הכללות שאתן מריצות בראש, מה השאלה הטבעית שכולנו נשאל? למה לא? אמר לא, למה לא? לא חשוב. ומה זה עושה? אצלו במוח, זה גורם למוח שלו לחפש סיבות למה לא. ומה אנחנו הרי רוצים? שהוא יגיד כן. אז מה צריך לשאול אותו במקום? לשאול אותו, איך אפשר להפוך את הלא הזה לכן? וזה יגרום לו להתחיל לחשוב בכיוון חיובי, רוצה או לא רוצה. ברגע ששואלים שאלה, המוח ישר מתחיל לענות עליה. תנסו את זה אצלכם בבית, תשאלו שאלה, המוח עונה. בין אם ענו בקול או ענו לעצמם, אבל עונה. אז ברגע שתשאלו אותו, איך אפשר להפוך את הלא לכן? הוא ישר להתחיל לחשוב בכיוון חיובי, ואז אולי הוא גם ייתן כאן כן. וזה מה שאני רוצה שנעשה כאן.
ננסח טיפה שונה את השאלה. איך אפשר לחסוך עם משכורת אחת? אוקיי? בשאלה. כי זה מה שמעביר אותנו ממחשבה של צמצום, למחשבה שמעודדת גדילה, וזה מה שאנחנו רוצות, לגדול. אז לפני שאנחנו נמשיך ונענה על השאלה הזאת, יש תשובה לשאלה הזאת, אז צריך להגיד את האמת. אין פה קסמים, אני רק מציע זווית הסתכלות אחרת, אנחנו לא מתחפשים להתעשר בן לילה. יש ציטוט של איזשהו קומיקאי יהודי אמריקאי, שהצלחה בן לילה לוקחת 20 שנה. אז אנחנו יכולים לגדול, וזאת המטרה, לשפר את המצב שלנו היום. גם אם לא יהיה לנו 100,000, אז יהיה לנו 20,000, לעומת 0 היום, זה מדהים. אני מקווה שאתם מסכימות איתי. טוב, חפרתי. אני מקווה שהשתכנעתן, שאתן חייבות שיהיה לכם סכום כסף בצד. אתן לא רוצות להיות תלויות באף אחד. אתן לא רוצות שאירוע לא צפוי או כן צפוי, כמו שראינו ונדבר על זה עוד מחר, יכניס אתכם לסחרור של הלוואות וקשיים כלכליים. אז עכשיו אולי עובר לכם בראש, מאיפה לעזאזל אני מביאה עוד כסף לחיסכון. בקושי סוגרת את החודש גם היום. מה עושים? אז בואו נחשוב על זה. רעיון, אוקיי? אולי, אבל רק אולי, כבר היום יש לכם מספיק כסף כדי לעשות כסף, אוקיי? בואו נבחן את הרעיון הזה ביחד. אבל קודם כל שאלה. תגידו לי, אם גם אתן שמתן לב לתופעה הזאת, שקרתה לכם מתישהו בחיים, האם זה מוכר לכם? אוקיי? שימו לב. תסתכלו על התמונה הזאת ותכתבו לי בצ'אט, בבקשה, אם זה קרה לכם. כשהייתם בהיריון או עם תינוק חדש, כמה מכן שמו לב שפתאום יש המון אנשים בהיריון, שפתאום מלא אנשים מסתובבים עם עגלות ותינוקות. תכתבו אם זה קרה לכם גם. אני יודע שכשהילדים שלי היו קטנים, פתאום הרגשתי שעולם הילדים נפתח בשבילי. פתאום כל מקום יש שילה ומוצצים וטויז אר אס, ודברים שפשוט לא היו שם לפני. פתאום אני קולט עגלות, אני רואה מדפים בסופר פארם שלא היו קיימים לפני. ומה ההסבר הפסיכולוגי לזה? ההסבר הפסיכולוגי לזה הוא נקרא, בלי להיכנס לעומק יותר מדי, כן? לתופעה הזאת קוראים בפסיכולוגיה הטיית התדירות, או אפקט באדר מיינוף, שזה סיפור בפני עצמו, זה איזושהי כנופיית גנבי, לא משנה. עכשיו, המוח שלנו לא יכול הרי להתייחס לכל הגירויים והמידע שהוא מגיע אליו, אוקיי? הוא צריך לתעדף כדי להתמודד עם זה. אז יש לנו קשב סלקטיבי, ובקשב הסלקטיבי שלנו, המוח שלנו נותן העדפה לדברים שהוא מכיר או שטריים לנו בזיכרון. פתאום אנחנו רואים את הדברים האלה מופיעים בחיים שלנו, לכאורה הרבה יותר מקודם, אבל הדבר היחיד שהשתנה זה רק הפוקוס שלנו, התשומת לב שלנו. מכירות את זה, אוקיי, לפני שהבן שלי פה יקפוץ, שהילדים משחקים ברובלוקס עם הדמות שנקראת 6-7, פתאום הילדים שלי בכל מקום מזהים את הצירוף 6-7, אני אומר להם, מתי הולכים לסבא וסבתא? לא יודע, ב-6, ב-7, שניהם מעדים לי פה 6-7. או היום, במקרה היום, הבן שלי שאמרתי לו שאני נתן לי יחד דוגמה לוובינר בערב, זה פולו, הגור שלקחנו לפני 3 שבועות, תמונה מהיום. אז היום בארוחת צהריים, הבן שלי אורי אומר לי בספונטניות, אבא, אתה יודע שאני מתחיל לראות גורי כלבים בכל מקום? זה לא קרה לפני 3 שבועות שלקחנו את הכלב, אוקיי? או אם קניתי, לא קניתי מזדה סגולה, אבל אם קניתי מזדה 2 סגולה וחשבתי שאני סופר מיוחד, אז המוח שלי שם זרקור על האוטו הזה, ופתאום אני מתחיל לראות אותם בכל מקום. הם היו שם, פשוט סיננתי אותם. אז אני רוצה שנשתמש באפקט הזה לטובתנו כדי לייצר לכם כסף, אוקיי? אבל איך נעשה את זה? תכף נראה, אבל קודם. איך עושים כסף? זה מורכב משני חלקים, אוקיי? חיסכון והשקעה. צריך לחסוך כסף וצריך להשקיע כסף. חיסכון אומר שחלק מהכסף שהרווחנו נשאר אצלנו, שישאר לנו איזשהו עודף אחרי כל ההוצאות. נכון, יש משפט שאומר שאם נבזבז 100% מההכנסה שלנו, אז 100% לא יישאר לנו כסף. ולהשקיע אומר לגרום לכסף שכבר נשאר לנו לצמוח, לא יישאר בבנק. שהוא יצא לעבוד, שירוויח עוד כסף, כסף שעושה כסף. זה לא אופציה, זה חובה. מחר אנחנו נראה מה קורה לכסף שלא מושקע, ומחר אנחנו נראה מה קורה לכסף שכן מושקע, ואפילו עוד מעט אני אראה לכם ספוילר.
אז אני ממליץ בחום להגיע גם מחר, וזה יעשה מלא סדר, וזה יום סופר חשוב. נסתכל על דוגמה דומה שונה. אם נרצה לגדל עץ, ניקח זרע, נשתול אותו באדמה, נשקה אותו, הוא יתחיל לגדול, אנחנו לא נפריע לו, אנחנו נמשיך, ניתן לו מים ואור ושמש, ועם הזמן יהיה לנו עץ ענק, שאנחנו אפילו כבר לא נצטרך להשקות אותו בכלל, ואנחנו נוכל ליהנות מהפירות שלו, מבלי לעשות כלום, ולתלות עליו נדנדה. והעץ שלנו הוא בעצם נכס, שהשקענו בו זמן ומאמץ, וגם כסף, ועכשיו הוא נותן לנו פירות, והוא ימשיך לעשות את זה, כל עוד אנחנו לא נפריע לו, לא נקרוט אותו, ונמשיך להשקיע בו. ואיך זה ייראה בעולם של כסף? השקעה של כסף היא דבר מאוד דומה, כמו עם העץ. אנחנו לוקחים מעט כסף וקונים איתו נכס. אני לא נכנס עכשיו מה זה נכס, אנחנו נראה את זה מחר, אבל כרגע להשאיר את זה פשוט, נגיד שנכס זה משהו שיודע לייצר כסף. למשל דירה זה הדוגמה הכי קלה, זה נכס. זה כל חודש גם מייצר לנו שכירות, דירה להשקעה, כן? זה גם מייצר לנו שכירות וזה גם הערך של העולה. מצד שני, אוטו הוא לא נכס, כי הוא רק גורם לנו להוצאות, והוא כל שנה שווה פחות. נכון? נוחות וכולי, אני לא נכנס לזה, אני נכנס להיבט הכלכלי. אז קנינו נכס, בסכום קטן, בסכום גדול, לא משנה. כל חודש אנחנו קונים עוד קצת מהנכס, ואז הוא שווה יותר, גם כי השקענו בו בעצמנו, אבל גם, וזה השוס הגדול, הוא פשוט גדל מעצמו לאורך זמן. וזה הוואו, אוקיי? זה מה שנראה מחר. אני עכשיו רוצה אבל כן להראות לכם דוגמה, איך זה נראה. אוקיי? תהיו איתי קצת מספרים, לא להיבהל. נניח שקנינו נכס, וכל חודש מוסיפים עוד 600 שקל בצורה עקבית. 600 שקל זה מספר שנבחר בקפידה, תכף אני אסביר לכם גם למה. אז ככה למשך 10 שנים, 600, 600, 600 כל חודש. אם נחשב את הכסף שהשקענו לאורך השנים, אנחנו נגלה שהשקענו מכסף שלנו 72,000 שקל. כסף שעבדנו בשבילו, שהרווחנו אותו ביושר, ובמקום להשתמש בו היום, לקנות עוד משהו, החלטנו ישר להעביר אותו להשקעה. אוטומטי, ככה, בלי לחשוב. נכנס, יצא. עוד לא דיברנו על איך השקעה עובדת, מחר אנחנו נדבר על זה. עכשיו בואו נראה את האינטואיציה שלכם. אני רוצה לראות את האינטואיציה שלכם. אמרנו שנכס זה דבר שמייצר כסף. כלומר, הערך שלו עולה עם הזמן. אז נניח, אני מניח שהנכס הזה כל שנה שווה 10% יותר, הוא מתייקר ב10% לבד, בלי שנגעתם בו. אם קניתי בחודש הראשון ב600 שקל, בעוד שנה, 660, או 10% יותר, אוקיי? עכשיו השאלה שלי אליכם, ותענו בצ'אט, כן, תכנו את זה, כמה כסף יהיה בקופה אחרי 10 שנים כאלה? אתן, שמתם 72,000. כל שנה 10%. מי שיכול לנחש כמה כסף יהיה אחרי 10 שנים? תימור, הגזמת. קרוב לחצי מיליון. הלוואי. כמה כסף יהיה בקופה אחרי 10 שנים? אני אתן לכם רמז, זה פחות מחצי מיליון. אבל אני אהבתי. די, דבורה, את מעולה במספרים. תהי כזאת, דיברנו על זה. בסדר, הבנתי, שכנעתם אותי. טוב, אז בואו תראו. השקעה של 600 שקל בצורה עקבית, שמתם 72,000 שקל, אוקיי? אחרי 10 שנים, לא, אני מבין שקצת יצרתי פה ציפיות גדולות מדי, אחרי 10 שנים יהיה לכם 120,000 שקל. 120,000 שקל. אבל תראו איזה יפה זה, 72,000 שקל שלכן, אבל כמעט 50,000 שקל, שפשוט קיבלתן, קחו, מעצם העובדה שהערך של הנכס עלה. היום, מה שיש לכם לא שווה 72, הוא שווה 120. וזה המספרים, זה באמת המספרים, זה כרגע לצורך המחשה. מחר אנחנו נדבר קצת על שוק ההון ואיך הוא מתנהג, ונבין קצת יותר לעומק איך מחשבים את זה. אבל תראו איזה יופי, 50,000 שקל נוספו לכם פשוט בגלל שהשקעתם את הכסף. אבל בואו, למה לעצור אחרי 10 שנים? אם נמשיך להשקיע ל-20 ו-30 שנים, ופה זה קצת יותר פוגש את המספרים ששמתם, אז דיברנו על זה שאחרי 10 שנים יש לנו עוד 48,000 שקל, אבל אחרי 20 שנה, אתם שמתם 144 ויש 420. לא, רגע, שנייה, אני אתייחס ליעל, זה לא סיכון, מחר אנחנו נדבר, חשוב מאוד שתגיעו גם מחר. אחרי 10 שנים כאלה, אחרי 20 שנה, עוד יותר מ250,000 שקל שאתם לא עבדתם בשבילו. מחר דרך אגב, אני גם אראה לכם דוגמה עם צילומי מסך, מהשקעה שאני עשיתי, בסדר? מהשקעות סטנדרטיות שזמינות ונגישות לכולם, לא עשיתי שום דבר חכם. וזה לא קרן כספית.
420,000 שקל אחרי 20 שנה, ואחרי 30 שנה, קבלו את היופי הזה, אתם שמתם 216,000 שקל, 216,000 שקלים, זה 72 כל עשור, ויש אחרי 30 שנה מעל ל1,100,000 שקל, 1,150,000 שקל, 934,000 שקל, עוד 48, עוד 276, עוד 934,000 שקל, שהגיעו לא מעבודה, פשוט כי השקענו את הכסף בצורה אחראית, מסודרת וקבועה, וזה מה שאנחנו הולכים לראות וללמוד ביומיים הקרובים. אם נסתכל על זה בצורה אחרת, תראו איזה יופי הגרף הזה פשוט עולה, אתם זוכרים את הקורונה, זה אקספוננציאלי. אתם שמתם 216,000 שקלים לאורך 30 שנה, וקיבלתם עוד 934,000, זה כמעט פי 4.5 מהכסף שלכם. אז יפה אורי, תכף אנחנו נתכנס לאיך אנחנו נוכל להשקיע שקל כשאין אותו. אבל ככה נראית השקעה בשוק ההון. אני לא יודע אם מישהי מכן אי פעם ראתה את זה, ככה נראית השקעה בשוק ההון. שהכסף הולך לעבוד בשבילכן. סליחה. עכשיו, שוב, כמו שאמרתי, זה לא מובטח, שוק ההון הוא תנודתי, אין פה סיכון להפסיד את הכסף, אבל כן יש עליות ויש ירידות, אני לא יודע אם אתן מקשיבות לחדשות, וזה חלק מהעניין, זה פיצ'ר, זה לא באג, זה פיצ'ר, הבורסה עולה, הבורסה יורדת, שוק ההון עולה, שוק ההון יורד, וכשיודעים מה עושים, וזה ממש לא מסובך, אז זה עובד, כי זה פשוט עובד, וזה מוכח, וזה עובד כבר למעלה מ100 שנה. עכשיו למה בחרתי 600 שקל, אמרתי לכם שהמספר הזה נבחר בקפידה, ופה אנחנו בדיוק מתחילים להיכנס גם להוריד למה ששאלת. תכף אני אסביר, אבל קודם, השקף הזה והשקף הבא, מבחינתי, לדעתי, הם הכי קשים במצגת. מהבחינה שפה בדיוק מתחילה הנקודת המבט החדשה של הגרושה בפלוס. פה בדיוק זה הסימון של היום, אז תהיו איתי, תפתחו את הראש ותקשיבו כי זה ממש חשוב. אוקיי? השקעה של 600 שקל בחודש. ראינו איזה יפה זה צומח, זה מייצר כמעט 50,000 שקל שלא היה לנו, אבל מה זה 600 שקל בחודש? זה 20 שקל ביום. עכשיו, של מי ה-20 שקל האלה? אצל מי הם הולכים לעבוד בבוקר? אצלך או אצל מישהו אחר? ואני מודיע ומקדים מראש שאני לא מטיף, אני לא אומר לכם מה לעשות, אנחנו בשלב השיקוף, אוקיי? כרגע רק לצפות ולהקשיב ותראו משהו חדש, אוקיי? מוכנות? 20 שקל זה ההוצאות שרוב האנשים מתייחסים אליהן בתור כסף קטן. אגב, תראו למעלה, יש אשכרה קבוצה בפייסבוק שנקראת ככה נגמר הכסף. אמיתי, לא המצאתי, כשחיפשתי דוגמאות, איכשהו הגעתי לזה. זה, 20 שקל זה הכסף הקטן שאנחנו מוציאים בלי לשים לב אליו בכלל. זה עוד 5 שקלים על משהו קטן בקופה, זה עוד מוצר בעגלה באלי אקספרס ב-8.90, זה משהו שקנינו פה במבצע ואנחנו לא צריכים אותו, זה חיסול, זה סוף עונה, זה בלק פריידיי, סייבר מנדיי, יום הרווקים, שופינג אייל, מבצע לילה, כל הדברים האלה. וזה עוד הרבה דברים שאנחנו קונים היום ולא שמים לב לזה, כי זה כסף קטן. אבל הכסף הקטן הזה הוא הכסף הגדול. הוא הכסף שצריך כדי להשקיע ולעשות כסף. זה פשוט זה. יש מונח שנקרא אפקט הקפה. עכשיו, שוב, לא להביא לאף אחד, תשתו קפה, תוסיפו מאפה, תהנו. הרעיון היום זה רק לפתוח את התודעה ואת המשמעות של הכסף הקטן, ובעיקר להתחיל לשים לב אליו. אוקיי? 5 ועוד 2.5 ועוד 10 שקלים. ה-20 שקל האלה ביום זה 600 שקל בחודש, זה 120,000 שקל בעשור. וזאת רק דוגמה, זה יכול להיות 10 שקלים ביום, וזה יכול להיות 50 שקל ביום. כל אחת והחיים שלה והיכולות שלה, אוקיי? זה מה שחשוב לי להראות. לפני כמה זמן הייתי במפגש של בעלי עסקים, ודיברתי עם מישהי, ואמרתי לה שאפשר גם להשקיע מ-200 שקל בחודש. מישהי שמע את זה בצד, מה? כאילו, זה מצחיק. כי אנשים לא מכירים את זה פשוט. וזה המחיר של הכסף הקטן פשוט בעוד עשור, אוקיי? אז אם מקודם דיברנו על תודעה של צריך כסף כדי לעשות כסף, אז בואו נסתכל על זה אחרת ותראו שאתן יכולות לעבור מאישה שחושבת שצריך כסף כדי לעשות כסף, ולכן אין מה לנסות בכלל, לאישה שיודעת שיש לה מספיק כסף, גם את ה-20 שקל ביום האלה, ואת האפשרות פשוט להתחיל לחסוך ולהשקיע, אם רק תסתכלו על הכסף הזה, על הכסף הקטן הזה. ואני שנייה חוזר גם לנקודה, יכול להיות שיש ביניכם נשים שכבר היום חוסכות, וחושבות שלא צריך לחפש את הכסף הקטן, אז קודם כל אני מבטיח שהיומיים הבאים יזכרו לכם את הפינה לגבי מה לעשות עם כסף שמצטבר, ובכל זאת אני רוצה שכולכם תיקחו את המסר שכסף קטן שווה הרבה מאוד אם משקיעים אותו,
עוד 500-600 שקל בחודש, זה אחלה תוכנית חיסכון לילדים שלכם. ועוד שני שקפים, גם תראו מה יצא אם יש לכם 30, 40 או 50 שקל ביום, בסדר? עכשיו אני מקווה שהסברתי את עצמי בקטע של לא לוותר על החיים, על ההנאות, אני לא שופט ולא מחליט בשבילכם, זה החיים שלכם. רק אתם תחליטו אם יהיה לכם את הכסף הזה או לא. אני לא אומר לכם מה לעשות, אני מציע פה רק דרך שתיתן ביטחון כלכלי, תיתן את הצעד הראשון. אם הבנתם שזה חשוב ואפילו קריטי שיהיה לכם כסף בצד, אז אנחנו לא נכנסים עכשיו לוויזה שלכם, מותר לשתות קפה, מותר להתפנק, היום אנחנו רק עושים צעד אחד קטן, והצעד הזה אומר לפתוח את האנטנות לכסף הקטן. כמה שיהיה יותר כסף קטן שתצליחו לשמור אצלכם ותשלחו אותו לעבוד, כלומר להשקיע אותו, ככה יהיה לכם יותר ויותר מהר. אז ראינו מה 20 שקל, אבל תראו מה 30, 40 ו-50 שקל יעשו. 30 שקל ביום זה 900 שקל בחודש, זה יוצא 175,000 שקלים בעשור. 40 זה כבר כמעט 250,000 בעשור, ו-50 שקל ביום זה כבר כמעט 300,000 שקל ביום. תראו כמה כסף אתן פשוט מקבלות, כי השוק מתגמל את מי שמשקיע בו, אוקיי? אז רגע לפני שנסיים את היום, ואני נגיע למשימה האולטרה סופר חשובה, שזה שיעורי בית, כן. זה הסיכום שלנו, אוקיי? חשוב לי שזה יהיה באמת מזוקק ופרקטי. אז מה שראינו היום, ביום הראשון של גרושה בפלוס, הדבר הראשון זה שבלי כסף בצד לא יהיה לנו ביטחון כלכלי, אוקיי? נהיה תלויות במשכורת, בבעל הדירה, בגרוש, בהורים, ולכן חייבים כסף בצד. הדבר השני זה שהכסף הקטן הוא הכסף הגדול, זה שרוב האנשים נוטים להתעלם ממנו, הוא ההתחלה, הוא הזרע של העץ, הוא בסוף, מה שייתן לנו את החופש הזה. והנה שיעורי הבית. בואו נראה את הכסף הקטן. אני מזכיר לכם את אפקט התדירות, אוקיי? הדברים שאנחנו שמים עליהם פוקוס, פתאום נוטים לצוץ, אוקיי? פתאום הם שם. לא כי משהו השתנה, כי אנחנו שינינו את הפוקוס, ואני רוצה שעד מחר תהיו בפוקוס על ההוצאות הקטנות, אוקיי? אני לא יודע אם מישהי שמה לב פה, אבל יש פה כלבלב קטן, ששתלתי בתמונה. אז המשימה שלכם מחר, לרשום את כל ההוצאות עד 50 שקל שיהיו לכם במהלך היום, אוקיי? אפשר להגדיל ראש ולחשוב על הוצאות שהיו בשבוע האחרון. אבל הקטע הזה, אני רוצה שכשתהיו במעמד הרכישה, שם תדלק לכם נורה. הנה הכסף, אוקיי? ממש ברגע שזה קורה. אתן מוזמנות לשתף כל הוצאה שמצאתן בקבוצת וואטסאפ, ומזכיר שוב, לא לשנות כלום. בא לך קפה, בא לך להוסיף לידו מאפה, לכי על זה. אל תשנו כלום, רק תכתבו. תשימו לב, תהיו בפוקוס, תוסיפו, תכתבו בטלפון, על פתק, על היד, לא משנה, אבל הכי טוב בקבוצה, כי כשיש כוח ורואים שמשתפים, ואת לא יחידה, אז זה מדרבן עוד, אוקיי? וזהו, זה בעצם זה דברי לערב. מחר בשעה 8:30, שוב, מאוד מאוד חשוב, מחר באמת יש מצגת מדהימה, על מה זה בעצם השקעה, איך שוק ההון עובד, איך הכסף שתמצאו, איך הכסף הזה שמצאתם הופך לעצמאות כלכלית. איזה טעויות אנשים עושים שעולות להן הרבה כסף. מה המשמעות של תכנון? אם אני רוצה לחגוג בר מצווה בעוד 3 שנים, מה זה אומר? איך מתכוננים לזה? איך מתכוננים לזה היום כדי שזה יעלה לי פחות בעוד 3 שנים? זה יקרה מחר. אז אני מקווה שזה היה שווה את הזמן שלכם. אני שמח שאתם איתי, אתם לא מבינים כמה זה באמת מרגש אותי. מי שעוד לא בקבוצה בוואטסאפ, אז תצטרפו. אם יש שאלות, אני נשאר, ומי שיוצאת, שיהיה לכם ערב מקסים, ונתראה מחר. תודה רבה. בכיף, יפעת. לילה טוב, נטלי. אם יש לכם שאלות, בכיף, תשאלו גם עכשיו, גם בוואטסאפ, אתם מוזמנות גם לשלוח לי בפרטי. אני זמין, אני לא, זה מישהו לא נגיש, בכיף. ערב טוב.